אז ככה, כמו שאמרתי לכם, כל שיעור אנחנו מתחילים במדד עצמי, מדד פנימי, מה עשיתי כדי להשתפר. בסדר? אני לא אסתיר מכם, אני מטיח בפניכם כל שיעור בפנים. כל שיעור. אתם צריכים לשאול את עצמכם ולא לברוח. בדיוק כמו שמאמן ספורט עושה, בדיוק כמו שכל אדם או כל חברה שמודדת את עצמם, במיוחד חברות הייטק, הכל זה אקסל, הכל זה בינה מלאכותית, הכל זה פיבוט, והכל מדיד. בסדר? כל הסטארט-אפים שמצליחים, זה לא כי מצליחים סתם ככה. היה להם איזה פוק. פשוט הם מדדו איזה פתרון מסוים, יודעים איך להנגיש אותו בצורה טובה, מדדו האם הוא עובד ואיך הוא עובד, וככל שזה השתפר עם הזמן, הם באו לתוצאה יותר מדויקת, וככה רכשו אותם חברות מאוד מאוד עשירות. נכון מאוד, יש פוקסים, אבל אי אפשר להסתמך על פוקס, בסדר? כן. אי אפשר לפתוח חנות, ולומר אני פתחתי חנות, ואני מתפלל שיגיעו לקוחות. צריך לעשות שיווק, צריך לעשות פרסום לפני, אחרי זה שיווק, אחרי זה לעבוד על המחירות, לעבוד על השירות. יש הרבה דברים שצריכים לעשות כדי להצליח ולא להסתמך על, על, על מזל. עכשיו, כמה זמן אני למדתי ערבית, האם הייתי בריכוז קומנדו, מה אני צריך לדעת או מה אני צריך לעשות כדי להיות אותו אדם או מי שאני רוצה להיות. בסדר? זה דברים שאתם תמיד תמיד צריכים למדוד את עצמכם. אין לי פשוט דרך אחרת להבהיר את זה, אבל ההצלחה תלויה בכל השאלות האלה. ההצלחה שלכם בכל דבר בחיים, בעבודה, אם זה בזוגיות, כמה זמן השקעתי עם האישה, כמה זמן השקעתי עם משפחה, כדי להגיע למטרה שלכם.